ערב טוב. מה יש לך, מקס? אורך השם. אני בנהיגה, עוד לצערי. אשריך, בטח דואג לצורכי שבת וילדים בעיקר. יכול לקרוא לזה ככה. טוב, אז אתה גם אליעזר ואתה גם מנהל? לא, אשתי הבית גם. עכשיו שאשתך היא המנהל פה ואתה אליעזר. אני המנהל את אשתי אלעזר, כן. ברוך השם, היה מקודם איזה שתיים שיצאו, בסדר? לא נורא. הם חיכו כאילו למשהו, הבנתי, טוב. כן, נתחיל עם איזה ניגון ונתחיל פשוט, זה יהיה בסדר. בסדר, אין בעיה. אתה מקליט את השיעור? כן, אחי, הקלטנו. טוב, אפשר להתחיל? כן, כן. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי צמוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי כוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה הוא החדשה תעיף אותי אליי. קרן אור תחמם ליבי ומן השממה מה היה נובע חסד ומזל. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה הוא החדשה תעיף אותי אליי. קרן אור תחמם ליבי ומן השממה מה היה נובע חסד ומזל. מה היה נובע חסד ומזל. איזה כיף. היי, אחד הדברים הטובים בללדת שיעור זה ללדת את הדברים שאתה רוצה לצלוח בחיים. אז החלטתי היום יחד עם אליעזר, שהוא המאשר הקופירייטר שלי, או השותף לקופירייטינג שלי, לכותרות של השיעור, על שם של השיעור, קראנו השיעור תמימות פורצת דרך, תמימות פורצת גדר. והיום אני רוצה לדבר, כשאני מדבר אליך, אני מדבר לעצמי בעצם, אני רוצה לדבר על התמימות, על נקודת התמימות שבי. עכשיו, אני יודע שאנחנו מכירים הרבה סיפורי חסידים על נקודות התמימות, אבל כשאני חושב על נקודות התמימות אצלי, אני רואה שהיא מכוסה בהרבה מאוד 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 שכבות, הרבה מאוד שכבות, שעד שכמעט, כמעט, כמעט איננה. ונקודת התמימות שלי ברמה כזאת היא מכוסה שכל אחד ופגעי החיים שלו, מאורעות החיים שלו, וגם שמחות החיים שלו, הרבה פעמים מכסות על כל נקודת התמימות הזאת שהיא בעצם... צריך להתחיל כמו ארכיאולוגיה, אבל בצורה נעימה לחשוף אותה מחדש. נקודת התמימות היא הנקודה שמביאה אותך להתפעלות מהחיים. נקודת התמימות היא נקודה שמביאה אותך להתלהבות מההתחדשות שקורית יום יום. כמו הקבצן העיוור במעשה משיבה בטלה, זה שבעה קבצנים, יש סיפור לרבי נחמן, שזה הסיפור שלא נגמר, ויש שם קבצן עיוור, והוא מברך שם שני ילדים, שהוא אומר, אני מברך אותם שתהיו כמוני,
כי אתם חושבים שאני עיוור, אבל לא באמת עיוור, אלא בשבילי העולם הוא כערף עין. שבגדול הוא רואה את העולם בצורה תמימה. עומד נדבר על זה, מה זה לראות את העולם בצורה תמימה, מה זה, איך אפשר על ידי ראייה נכונה בעולם לפתח נקודת התמימות. התמימות היא בעצם היא ההיפך של חוסר המנוחה שבחיים שלי. כיוון שהחיים, ככל שבאדם נכנס לגיל המצוות, הוא נכנס ל... כמובן, איש או אישה, מי שנכנס לגיל המצוות, הוא מתחיל את מסע נגד העומסים שבחיים, או מסע לריכוך העומסים שבחיים, או המסע לניצחון התמימות שבחיים. הוא מגיע כמו קליפת נוגה, שחלקה טובה וחלקה רעה, הוא מגיע לגיל 13 עם תמימות ועם הרגשת העומס. כמו טיפות של חום וטיפות של קור ביחד. ובעצם המסע של גיל 13 או גיל 12 מתחיל בזה שאתה משאיר, מנסה לנצח את נקודת התמימות שלך, עם נקודת התמימות שלך, מנצח עם נקודת התמימות, לא נותן לנקודת התמימות להיחבות, אלא ההפך, לבעור ולבעור, והבערה הזאת היא בעצם היא המנוחה שבחיים שלי. היא נותנת לאמונה שבו האמא שגידלה אותי ואבא שגידל אותי, בעזרת השם לכל ילדי ישראל, גידול, צמיחה של אמונה, אמון אמונה שבה האמא נותנת אמון בבן שלה או בבת שלה, והאמונה גודלת, וגם ולאט לאט יותר ויותר מתחילים להאמין בעולם ובטוב שיש בעולם, כמו שאנחנו רואים בכל הילדים. אז האמונה הזאת היא בעצם הפתח לביטחון שלנו בחיים, לביטחון באשם בחיים, לביטחון בכל הבריאה. והאמונה הזאת, מה שמפתח אותה זה התמימות. כמו כל ילד שמאמין לכל דבר שאומרים לו, האמונה, מה שמפתח אותה זו התמימות. תמימות היא כמו הזרע שעל ידה אפשר לפתח את האמונה. כמו שבא הסיפור של החכם והתם, יש סיפור, עוד סיפור של רבי נחמן. רבי נחמן, שכשהוא היה קטן קראו לו נחמנצ'יק. אז רבנו נחמן, הוא מלמד אותנו בסיפור של החכם והתם, שבעצם יש לוחמה בין הכלי בחיים שנקרא חוכמה, שהוא עוזרנו לנצח, או חושבים שעוזרנו לנצח את האומץ של החיים, מול הטעם, שזה הכלי של התמימות, שעוזרנו במקום לשרוד, להתפתח מול האומץ של החיים. התמימות היא ממש כמו, היא שוברת את כל המחסומים, היא כמו ילד שוברת את כל המחסומים. אני רואה תמונה של מחסום, ובעצם התמימות היא כמו משהו כל כך תמים, כמו ילד שפשוט הוא עובר בלי לשים לב, כי הוא פשוט נמוך מדי, הוא נמוך מהמחסום, אז הוא לא צריך להתאמץ, הוא פשוט עובר שם, עובר את המחסום. הוא מספיק נמוך בשביל להמשיך ללכת, למרות שיש מחסום לפניו, פשוט עובר מתחתיו. אז יש את הגישה של לעבור מלמעלה, שהיא בטח דורשת הרבה מאמץ, והתמימות היא ממש עובדה שאתה לא צריך שום מאמץ, אתה פשוט עובר אותה ממתחת. התמימות היא הנקודה שמנתקת אותי מהמחסום הרגשי שלי, ומחברת אותי לשמחה האמיתית. כל מחסום רגשי שצברנו בחיים היא מתפיסה מעוותת שקיבלנו מדוגמה אישית קצת פחות טובה, או דוגמה אישית שהייתה דוגמה לא אישית קלוקלת, לא בכוונה, בשוגג,
התמימות היא בעצם מנתקת אותנו מזה ומחזירה אותנו למקום שבו אנחנו מקבלים את הדוגמה האישית ישר מהשם יתברך. ועם הזמן הנקודות, הדברים שאנחנו רואים בחיים, מכסות את התמימות, ואת התמימות מחליפה החוכמה. שהחוכמה היא כלי שבכלל לא קיים שם בשביל להחליף את התמימות. הוא קיים שם לחוכמה קיימת להתבוננות בשביל לחשוף את התמימות דווקא. אבל עם הזמן ועם חוסר המודעות, הפכנו את המושגים או התבלבלנו, מי שלא כמובן ברוך השם, אבל התבלבלתי במושג באיפה אני מפעיל חוכמה ואיפה אני מפעיל, איפה אני מפעיל תמימות. איך אני נותן לתמימות תמיד להוביל ולא לחוכמה. בסיפור של החכם והתם, יש בעצם את החכם שהוא מסדר לו את כל הבריאה שלו בצורה חיצונית, להרגיש בטוח בעולם הזה. לעומת זאת, התמימות היא הדבר היחידי שאם היא חשופה, אתה לא צריך לסדור שום דבר, אתה כבר נמצא חשוף לעולם שכולו טוב. ואם אתה משתמש בחוכמה, אז אתה חשוף לעולם שכולו מלא בעיות. למה? כי החוכמה תפקידה לתת פתרונות. אבל החוכמה היא לא יודעת לתת פתרונות להרבה מאוד דברים. אז יש הורים שמגלים את הילדים שלהם לקבל כלים לפרנסה דבר ראשון, שזה אומר לקבל כלים לחוכמה, ויש הורים שמשתדלים לגדל את הילדים שלהם לקבל את כלי התמימות שלווה אותם. שכלי התמימות הוא מוביל, והוא מפעיל את החוכמה בשביל לא לבט את הכיוון בחיים. כשיש לך תמימות, יש לך בהירות מאוד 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 טובה למה שקורה איתך בחיים, למה שקורה עם הכל בבריאה. יש לך בהירות מאוד מאוד טובה לגבי הזולת. יש לך בהירות מאוד מאוד טובה לגבי הילדים שלך, לגבי האישה שלך או לגבי בעלך. יש לך בהירות מאוד מאוד טובה שאתה נמצא, שאתה חלק אלוק הממל, שאתה בעצם, שהשם הוא מקומך. כשיש לך תמימות אתה יודע להבדיל בין תפל לעיקר, בין חיצוני לפנימי. יש משפט בתהילים שאומר כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. כשיש תמימות, אתה מרגיש שאתה ממש כמו תינוק שכל הזמן נמצא על הידיים של ההורים שלו, של אמא שלו, צמוד לחזה, של אמא שלו, ולא משנה איפה אמא שלו נוסעת, באוטובוס, ברעש, במקומות שהם לא נעימים לעבור, הוא נמצא צמוד לחזה של אמא, הוא לא מרגיש שום דבר, מבחינתו רק טוב בעולם. זה כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אחד הדמויות בחסידות שהכי מסמלת את התמימות הוא רבי זושה. רבי זושה, הפירוש של המילה זושה היא מתיקות, מתוק. מכאן אפשר להקיש שתמימות זה דבר מתוק מאוד. ורבי זושה בעצם, כשהוא מדבר על המילה תשובה, הוא מכניס שם את התמימות. בכלל, בשביל להגיע התמימות, צריך לעשות תשובה על עולם התמימות שלנו, צריך לעשות תשובה על זה שמי שמאיתנו הזניח כל כך הרבה זמן את התמימות שלו.
כמובן בשוגג, כמובן מתוך חוסר המודעות שנפלה עליו, אבל צריך לעשות תשובה על זה, תשובה על כך שאני משתמש כל כך הרבה בשכל והרבה פחות בתמימות שהיא בעצם הדבר השורשי ביותר שקיים אצלי. תשובה על התמימות. תשובה כדי להשיב אותנו לעולם התמימות. אז מסופר שרבי זושא מניפולי אומר שהוא מחלק את התשובה, את המילה תשובה, לראשי תובות, תף, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שין, שביתי השם לנגדי תמיד, וו, ואהבת לך כמוך, ובית, בית, כן, תשובה, כן, בכל דרכיך דהו, אז היה תמים תהיה שם לגריך, שביתי השם לגדי תמיד, ואהבת לך כמוך בכל דרכיך דהו, ו... ההי עצנה לכת עם השם אלוקיך. עצנה לכת עם אלוקיך. עכשיו, כשהסתכלתי על החמישה פסוקים האלה, ראיתי שם בעצם שיש שם הדרכה. הדרכה איך לחשוף בכל אחד ואחד את נקודת התמימות. שבו לתת לה להוביל. איך עוד פעם להוציא את כל השכבות שהתיישבו שם במשך הרבה שנים ולהוציא חזרה את תמונת התמימות. אז הסתכלתי עליך את הנושא של התשובה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שביתי השם אלוקי תמיד, ואהבת לך כמוך, בכל דרכיך דרו, ראיתי את זה בעצם כמשהו שהוראות לעשות תשובה על עולם התמימות שלנו, תשובה על כדאי, איך כדאי להשיב אותנו לעולם התמימות, ואמרתי שדווקא ההתחלה עם הסוף של של האותיות תשובה, עם ההי, עם ההי לה, עם ההצנה לכת עם השם אלוקיך. אז ראיתי אצל הרב, שיזכה לחיים ארוכים ולבריאות איתנה, ממשיך להיות מעיה נובע בשביל עם ישראל. ראיתי את הרב גינזבורג שהוא לכל משפט הוא שם את זה, לכל פסוק הוא שם את זה כנגד החגים. אז הצנה הלכת עם השם לוקחה הוא כנגד סוכות. וזה ממש נגד סוכות, זה ממש סוכות, זה ממש הרפואה לחוכמה. זה ממש החכם מהחכם ובאתם. שההפך מסוכות זה בסוכות שאנחנו בעצם יוצאים מכל התלויות החיצוניות שלנו, שאנחנו מרבים לתלות את השמחה שלנו לגירויים חיצוניים, הסוכות אנחנו יוצאים למקום הרעי שאין שום דבר שאנחנו מתנים את השמחה שלנו, אלא רק בקיום השם בעולם, וזה שאני מחובר לשם בעולם. אז בעצם המקום הזה שם של עצנה לכת עם השם אלוקיך, של סוכות, כל פעולות החיים מעבר לסוכות, מה שסוכות מנסה לרפא אותנו, הוא שאנחנו כן תלויים בכל החוץ. וזה החכם בעצם מנסה ליצור לעצמו עולם של הערכה עצמית. אז החכם הוא כל הזמן, כשהוא רואה משהו, הוא מתנה אותו באושר שלו, בכל נושא של החוכמה. בהתחלה זה מתחיל מעבודות פשוטות מאוד, אחרי זה הופך להיות לעבודות שיש שם הרבה יותר רכישה חיצונית של חוכמה, עד כדי כך של ביטחון של עולם דמיוני שאתה יוצר סביבך, וזה בדיוק ההפך מסוכות, שסוכות בא לשחרר אותך, אז עצנה לכת עם השם אלוקיך, הוא בא להגיד
לעולם שאני לא מעוניין ליפול לעולם של אישור מבחוץ, לעולם של לייקים וציוצים, לעולם של אישור של המהות שלי, אני לא נכנע לשום חוכמה חיצונית, אני מצניע את כל הדברים שלי, מצניע זה אומר שאני הולך חזרה פנימה. חזרה פנימה, אני בעצם מתחיל לראות את הטוב ואת השם בדברים הפנימיים שיש. בעצם סוכות, אני מתחיל להיפרד מכל הדברים שאני מכור עליהם. אני מתחיל להיפרד מכל הדברים שהם צריכים לגרות את כל החושים החיצוניים שלי. אני מתחיל להיפרד מזה ולעשות לזה ממש חזרה בתשובה לזה, כמו שמישהו חזר בתשובה מתחיל לאכול כשר, הוא יודע מה המאכל מותר, מה המאכל אסור, אני יודע מה הדבר אסור לי ומה הדבר המותר לי. זה הצנש לכת, אם השם לוקח על זה, דבר שדבר ראשון, הדבר הכי בסיסי, הכי ראשוני, להתחיל להסיר את השכבה הראשונה, לחפור ולהתחיל לגלות את התמימות שלי. אני נפרד מכל הדבר שהוא לא הולך, לא מסתדר עם צניעות, צניעות, צניעות שלי, צניעות במובן הזה שאני מתחיל להסתכל פנימה ולא החוצה. כל כבודה בת מלך פנימה, או כל כבודו בן מלך פנימה, מצחיק, אבל כל כבודה בת מלך פנימה, זאת אומרת, הנשמה שלי רוצה את ההסתכלות שלי בפנים, את החיבור שלי לבפנים, את רק את האדמון שלי בפנים, אני משתמש בחוכמה שלי בשביל להתבונן פנימה. לשם זה נהייתה חוכמה. אחרי יצנה ללכת עם השם אלוקיך, בא השלב השני, שזה אומר, הבית של התשובה, בכל דרכיך דעהו, וזה מקביל ליום הכיפורים. יום הכיפורים, מה שמיוחד בכיפורים, שאני מתחיל מההתחלה. אחרי שנפרדתי מכל הדברים החיצוניים, נפרדתי מכל הגירויים החיצוניים, מה שאני מגרה את הגירויים החיצוניים שלי, שגורמים לי לשמחה, לשמחה שגלויה בדבר, אני מתחיל להיפרד מזה, ואני יודע שגם עכשיו בכל שלב אני יכול להתחיל מחדש, יכול ממש להתחיל מחדש, אף פעם לא מאוחר, כל יום זו הזדמנות חדשה, למעשה כל שעה. זה היום אם בקולות ישמעו. אפשר להתחיל ולהתחיל ולראות את הטוב של הבריאה כמו ילד, לראות שהיא נמצאת בכל מקום אחרי שנפרדתי, אחרי שהתחלתי ללכת עם השם. אני בעצם, השם נמצא בכל מקום, ואני בכל דרך הדעו, אני מתחיל לאמן את החוכמה שלי להתבונן במקומות שבו, לראות בכל מקום שהשם נמצא שם. כל דבר שהשם נמצא שם, אני נפרדתי מהצורך לגירויים חיצוניים בלבד. ובכל דרך הדעו, אמרנו, זה מקביל ליום כיפור, אני מתחיל מחדש, אני יודע שיש לי את האפשרות להתחיל מחדש, ולשמוע את השם קורא לי, ואת השם מסתכל עליי, ואת השם מדבר אליי, ולראות את השם, ממש כמו בויקרא. בויקרא יש שלוש פעמים, ראיתי, למדתי, שהשם קורא למשה רבנו, פעמיים יש הרבה מופתים ואש, כמו הסנה הבוער, וכמו הר סיני, ופעם אחת הוא קורא לו מעול המועד, קריאה רגילה, בלי מופתים, וככה אני יכול גם אני להיות במקום שבויקרא של משה רבנו, לקבל, לראות בפשטות, בלי מופתים, בלי גירויים חיצוניים, לראות את השם. בשמחה, גם במקומות של שמחה, אבל גם במקומות של כאב, אני משתמש בחוכמה בשביל לחבר את עצמי אל השם. אני כנוע לקריאה. אני לא כנוע לדברים החיצוניים שמגרים את החושים החיצוניים שלי, אני כנוע לקריאה של השם. שכל מה שאתה עושה, לא רק המצוות שאתה מקיים, אלא בכל הדרכים שלנו, אנחנו רואים, יודעים את השם. גם אם אנחנו
לא רואים אותו במוחש, אני יודע שהשם, אני אומר, אני איזה אוטוסוג'סטיה כזאת, שכנוע עצמי, אני יודע שהשם פה, אני יודע שהשם פה, השם איתי כל הזמן, גם בכאב הזה, הכאב הזה, זה השם. השם נמצא בכל הדבר הזה, הידיעה הזאת צריכה להיות כל הזמן, תמיד לדעת את השם בכל דרך הדרך. ההתחלה הכי חזקה מחדש שהייתה שמאוד מתאימה לימים האלה, זה ההתחלה של רבי עקיבא, שאחרי ש24,000 תלמידים נפטרו, הוא מתחיל מחדש ומביא אור חדש לעולם מחדש רק עם 5 תלמידים. הוא מביא 5 תלמידים, רבי אלעזר בן שמוע, רבי שמעון, רבי יוסי, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי יהודה ורבי מאיר. שמתוך רבי מאיר אחרי זה יש השפעה על כל המשנה. אז גם בכאב הזה, השם פה, השם מוביל אותי בכל דרכיי, אני יודע, אני יכול להתחיל כל רגע מחדש, השם רוצה שנתחיל כל רגע מחדש, וכל פעם יגרור אותו מחדש, בכל דרך דיירו. אז אחרי שנפרדתי מכל החיצוני, ויודע שהחיצוני הוא בא לשרת את הדבר הבסיסי ביותר, בשבילי, רק בשביל... רק את הצרכים שלי האמיתיים, ובעצם אני פה בשביל להיות... בכל דרכך עדהו, יש ואהבת לך כמוך. שזה מקביל לעשרת ימי תשובה, שברגע שאני מתחיל להיפרד, מתחיל להסתכל בהתבוננות פנימית, לראות, לחפש את השם בכל דבר, גם בכאב וגם גם בכאב וגם בשמחה, אני פנוי הרבה יותר פנוי לראות את הזולת. ברגע שאני מוריד את כל העולם החיצוני מהעולם הפנימי שלי, אני לא מרבב בין העולם החיצוני לפנימי, אני רואה כל החיצוניות, אני רואה את הפנימיות בלבד, או שאני מתחיל לראות את הפנימיות, אני מתחיל לאמן את החוכמה לראות את הפנימיות בכל דבר, או שאומר רבי נחמן, לראות את השכל שבכל דבר, אתה מתחיל להיות ערני, אתה פנוי להיות יותר ערני ורגיש יותר לסביבה. ברגע שאני רואה את ה... חיצוני מהפנימי, מעשה אני, יש לי את הפנימי שאני רואה בכל דבר חיצוני את הפנימי. אני לא מכור לגירויים חיצוניים רק, אני מתאמן לראות את השם בכל דבר ולהתחיל מחדש כל פעם, אני פנוי לראות את הזולת, אני מתחיל להיות יותר ערני ורגיש אותו לסביבה. אתה הרבה יותר מאמין והרבה יותר מכיל את האחר. כי האחר בשבילך הוא לא רק משהו חיצון, הוא לא רק המחשבות והדמיון שלך עליו, האחר הוא משהו שיש לו מקום מאוד גדול בעולם, יש לו תפקיד מאוד מאוד גדול בעולם, ויש לו מצוקות בעולם, ואתה יכול להכיל אותם. כי אתה לאט לאט מתקרב לתמימות, ומוריד את כל המחשבות וכל הדעות הקדומות, ואתה בעצם מתחיל לראות את הפנימיות של האחר, אתה פנוי לראות את הפנימיות של האחר. אתה יותר מאמין לאחר. אתה לא חושב שיש לו איזה אג'נדה, איזה... האג'נדה שלו היא פשוט להיות טוב, כי הוא כולו טוב. אתה לא מסוגל יותר לסבול ציניות, אתה לא מסוגל לסבול יותר מילים שהן מפחתו, או כל דבר שהוא לא רגיש, אתה סולד מזה, אבל דבר שהוא לא רגיש, אתה רואה את הרגישות שבפנים. פעם אחת שם שאלו את... שכחתי את השם שלו, רב האסירים. שאלו אותו, אבא של כל האסירים, לוי, שמעתי את השם שלו, יש לי בלקאוט, בכל מקרה שאלו אותו, תמיד שאלו אותו, האם אתה אחד מלמדבב צדיקים? אז הוא אמר, לפעמים. אז אתה מרגיש, אתה מגיע שם, אתה ממש מתחיל להיות רבי לוי, נזכרתי. רבי לוי, כשאתה מתחיל להיות
רבי אריה לוין אמר שלפעמים כולנו, הוא אומר, שאלו אותו, אם אתה אחד מלמד ו' צדיק, הוא אמר לפעמים, ברגע שאתה מתחיל לחשוף את נקודת התמימות שלך, שאתה מתנתק מהחיצון, רואה את הפנימיות בכל דבר אחר חיצוני, ומשתמש בחוכמה בשביל לראות בכל דרך אחד דבר, לראות את השם בכל דבר, להתחיל מחדש לראות את השם בכל דבר, אתה מתחיל להיות רגיש לזולת, ואהבת לך כמוך, אז אתה בעצם מקבל רגעים, טיפות של הבעל שם טוב. אז ואחרי, ואהבת לך כמוך, יש לך את שיביתי השם לנגדי תמיד, שהוא כנגד ראש השנה, אומר הרב, שבו היא הנקודה, זו הנקודה שהביתי השם לנגדי תמיד, זו הנקודה שבו נקודת התמימות מתחילה להתגלות בה. ואני רואה יותר ויותר את התחדשות הבריאה. כל יום שאני קם אני יותר ויותר שמח. אני אומר מודה אני השם, מודה אני לפניך מלחי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה ונתך. כמו שאומר גיסי, אלעד גבאי אומר, יש אחד שקם ואומר, מודה אני לפניך, ויש אחד שקם ואומר, מבואס אני לפניך. כשאתה מתחיל לגלות נקודת התמימות, אתה כל הזמן במודה אני לפניך. אתה כל הזמן בהודיה. וזה ראש השנה, זו נקודה שאת בו אתה רואה, מרגיש יותר ויותר שיש מלך לעולם, כי התאמנת על זה, נפרדת מהחיצון, אתה יודע מה תפקיד החיצון, אתה רואה בחיצון רק פנימי, אתה רואה בחרה רק פנימי, אתה מתרגל, לראות את השם בכל דבר. גם אם אתה לא באמת יודע איך, אתה יודע זה השם באוטוסוג'סטיה, אתה רגיש לאחר, אתה רגיש לאחר, אתה מציל נפשות, אתה מתחיל כבר להיות מאסטר בתמימות, אתה מתחיל להיות מאסטר, יש את הנקודות הראשונות שלך, ובעצם אני רואה את התחדשות הבריאה כל הזמן, הכל מתחדש כל רגע, כל האפשרויות פתוחות לפניי. אין לי בעיות, יש לי אירועים שקורים בחיים, אבל אני יודע שאני בן מלך ואני מרגיש שאני לא לבד. אני לא לבד. ואני יכול להשפיע על העולם ולא רק להסתכל עליו. אומר הרב, אומר שיש שתי בחינות ראייה, בחינה אחת שנקראת הסתכלות, שבו אתה מסתכל בעולם ואתה קולט עם החושים מה קורה. זה, אני מבין מזה שזו הסתכלות חיצונית, זו הסתכלות של ממש של השכבה הראשונה שאני צריך להתחיל לרדת מהרגל ההסתכלות, ויש בחינת הבטה שאתה מביט מהמילה שאתה מטביע חותם על מה שאתה מסתכל. אתה בעצם מתחיל להקרין את המציאות במקום להסתכל על המציאות. כמו שאשתי אומרת, אשתי הצדיקה אומרת, שאתה מקרין את המציאות שלך, ואתה יכול גם להקרין וגם להיות להטביע אותה. להטביע את הטוב שבך במציאות. והתבננת על מקומו ואיננו, כמו שאומר רבי נחמן. אתה מתבונן על מישהו בטוב, אין יותר הפך הטוב. ובעצם, כשאני משפיע על העולם, אז אני לא מוציא את עצמי מהכלל, אני לא משהו נפרד מהשם, השם משגיח עליי גם, לא רק בסיפורי חסידים, לא רק בסיפורים, לא רק בספרים, אלא השם ממש משגיח עליי. יש סיפור שפעם לא זוכר מי, אחד התלמידים שהמגיד ממזריץ', שהמגיד אמר, מה היית רוצה, איך היית מנהיג את העולם במקום השם? אז אחד התלמידים שהמגיד אמר, אני הייתי רוצה שכל מה ש... כל התאוות יהיו בספרים, וכל מה שכתוב בספרים יהיה בחוץ, אז ככה אתה מרגיש שההשגחה של השם היא לא רק חס ושלום במה שאתה קורא בספרים, אלא ממש אתה רואה אותה בצורה ברורה מאוד בחוץ. זה אחרי שאני נפרדתי מההתמכרות לחיצון, אני התחלתי להצניע את כל, התחלתי להפחית את כל הקישור של החיצון, התחלתי להסתכל בכל דרך אחד היום, פנימה, בכל דבר פנימה, קודם לראות את השם, גם אם אני לא באמת רואה, אני משחד את עצמי כאילו אני רואה, אני כבר פנוי יותר להכיל את הזולת בבעב תוכה כמוך, ועכשיו אני שביתי את השם לנגדי תמיד, אני תמיד רואה שהשם משגיח עליי. הוא תמיד לנגד עיניי. בראש השנה זה המקום שאני ממליך אותו, ממליך את ההשגחה עליי, ממליך אותו עליי. אני כל הזמן רואה אותו עליי.
ולאחר מכן בסוף אנחנו מסיימים עם הנקודה של תמים תהיה עם השם אלוקיך, שאתה בעצם זה אלול, אלול זה מקביל אלול, זה המלך בשדה, המלך נמצא איתך באותו מקום, לא בשמיים היא, אין לי שום מחיצות, אני רואה שהמלך פה, אני ממש מרגיש אותי, אני הולך כמו ילד, אני תמים, גם אם קורה משהו אני נופל, זה מאחוריי, זה לא עניין בכלל, זה לא עניין, אני פשוט ממשיך קדימה, גם אם כואב לי אני ממשיך קדימה, אני ממש מרגיש את השם בכל אגב רגע, אני מכור לפנימיות הזאת של השם. זה בעצם, אני מלא אמון, התמימות מתחילה כבר לחשוף את האמונה, אני מלא אמון, לא בדרך מתוחכמת. והשקט הפנימי שלי, אני לא צריך לדאוג מהעתיד יותר, כי אני נמצא עם השם פה, אחרי שחשפתי את הנקודה הזאת, עשיתי תשובה על כל התמימות שהייתה אצלי כל כך הרבה זמן, ופשוט הזנחתי אותה, הזנחתי את התמימות, אני מצטער על זה, הזנחתי את התמימות, אבל כמה טוב, כמה כיף שאני מתחיל לטפח אותה ולהרים אותה הלאה, להוביל אותי. כמו רבי זושה, שנזכה, זכותו תגד עלינו, כל ישראל. אלך לי את הדרך, אלך ולא אפחד, אלך ולא אפחד, עד שאמצא בי אלוקים אחד. אלך לי את הדרך, אלך ולא אפחד, אלך ולא אפחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד. עד שאמצא בי אלוקים אחד, עד שאמצא בי אלוקים אחד, עד שאמצא בי אלוקים אחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד. לא כל המלאכים חיים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. לא כל המלאכים חיים רק בשמיים, ראיתי כמה על האדמה. ראיתי כמה על האדמה, ראיתי כמה על האדמה. ראיתי כמה על האדמה, ראיתי כמה על האדמה. היינו גם ביחד, היינו גם לבד, אחרי הכל גילינו אלוהים אחד. היינו גם ביחד, היינו גם לבד, אחרי הכל גילינו אלוהים אחד. חכון גילינו אלוהים אחד, חכון גילינו אלוהים אחד, חכון גילינו אלוהים אחד, חכון גילינו אלוהים אחד. אלך לי את הדרך, אלך ולא אפחד, אלך ולא אפחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד. עד שאמצא בי אלוקים אחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד, עד שאמצא בי אלוהים אחד. תודה רבה לכל מי שהקשיב, אתם היחידים שעושים את זה בשבילי. אוהב אתכם.